استاذ ركب القميش ركب القميش. واو אני מדמם מהר, מדמם מהר. אוקיי, אבל הוא חי, יש לו נשק. הוא בסדר, הוא עדיין לא פה. הוא לא יודע שאני... שאתה פה. שיט, רכב מאחורינו. תומי, רכב מאחוריך על הכביש. מה? פגעתי בו. קוץ עמק, נו, מה עם הרכבים האלה פה היום? מאיפה בא עוד רכב? יש! נו, בוס אותו! את כל הרכב שלו! תומי! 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 אני מת. תומי! למה אני מת?